טוב, מהם אחד דיברו הרבה על העובד והם צודקים, אבל הם נגעו רק בכותרות בתחום החשוב באמת שהוא השפעה על החברה בכללותה. ועל זה אני הולך לדבר, מטרת העבודה בימינו היא לספק תוצר שיאפשר לכולנו חיים טובים יותר על הכוכב הזה. אז אם אני יכול להוכיח לכם שנוצרים פה חיים טובים יותר לכל המעורבים, מסתכל את מזרתנו, אני אעשה את זה בשני כותרים. אחד, איפה החברה יותר אפקטיבית ואיפה נוצרים, וקרי תוצר ותשתיות, ואיפה האנשים יותר מאושרים, ולא הנקודות שלי, זה רק הקייסים המרכזיים של הקלאשים. עכשיו אני אגע בכמה רימטלים ואז אני אגש לנקודות שלי ככה. אז חיסכון לחברה מתבטא, לחברת הייטק לצורך העניין, מתבטא ברווחים יותר גבוהים, מה שמאפשר להם לתת משכורות יותר גבוהות, מה שמאפשר להם לשלם יותר לעובדים שלהם, מה שמאפשר לעובדים לבנות חדר בבית נוסף. יותר מזה, זה שהעובדים לא צריכים לגור ליד העיר, אלא יכולים לגור איפה שבא להם, ואני אגע בזה לעומק לנקודות, מאפשר להם לקנות בית הרבה יותר גדול באזורי הספר, מאשר בית צפוף בעיר, ובתים גדולים יותר, בדרך כלל יש יותר חדרים, מה שמאפשר להם לעשות חדר ולא לחיות בצפיפות. אז כל העניין הזה של האם מאיפה הם יביאו חדר נוסף, משהו. הטכנולוגיה מתפתחת כדי לאפשר את זה ויהיו מפגשים פיזיים. אנחנו ראינו איך הטכנולוגיה, אפילו של הזום התפתחה במהלך הזמן, כן, יכול להיות שהמפגשים הפיזיים לא יהיו עם קולגות לעבודה, הם יגעו רחוק, אבל המפגשים הפיזיים יכולים להיות עם חברים ושכנים לקהילה שלנו, זה ממלא לא פחות. ויותר מזה, כבר היום אנחנו רואים טכנולוגיה שמתפתחת שמאפשרת חדרים וירטואליים, חדרי ישיבות וירטואליים, שאנשים ממש רואים אחד את השני, והרבה מהדפקט השלילים של האופוזיציה נעלמים שם. עוד דבר שיתחיל לקרות זה שיתחילו ללמד בבית ספר ניהול זמן. אתם מדברים על אנשים שלא יודעים לנהל את הזמן שלהם, יופי, הם יתאמנו ואנשים יכולים ללמוד לנהל את הזמן שלהם. ניהול זמן זה כלי שכל אחד יכול ללמוד, זה לא מדע טילי. ואם יהיה פיקוח של הממונים ברמת הפרויקט שאתם מדברים, זה מעולה. זה עדיף על פיקוח ברמת שעות העבודה שיש היום, של תישאר במשרד עד השעה הזאת. לא, אני ממש מעדיף שכשאתה עושה את העבודה שלך וסיימת את העבודה שלך, אתה יכול ללכת הבית, תלמד להיות יעיל עם הזמן שלך כעובד, זה מעולה לנו. החברה תהיה יותר פרודוקטיבית ויותר יעילה, יש לכולם, ומעולה. ואם אתה לוקח משבצות זמן מתי שאתה צריך לעצמך, זה אש, תיקח את הזמן מתי שאתה צריך. למה שבוס יגיד לך מתי לקחת הפסקה, מה אנחנו בבית ספר או במפעל מהמאה ה-19? ואם אני רוצה לסיים מטלות קודם ואז להתפנות בערב, אז אני אעשה את זה. ועכשיו אני אגע בנקודות שלי, יש לי שתי נקודות מרכזיות בדיון הזה, ואחת קטנה יותר בסוף. 1. תחבורה, פקקים וזיהום אוויר. 2. יכולת לגלובליזציה ומעבר מהעיר לכפר. ו3. שינוי מרכז החיים מהעבודה לחברה והמשפחה. אז תחבורה ופקקים, נגעו בזה ממש בכותרת, במם אחד, אני הולך להרחיב על זה מאוד. אז הם דיברו על איזה שהשעות לעובד נחסכות, אז בואו נדבר. שעה וחצי ביום בממוצע עובד נמצא בפקקים, לא בארץ, בארץ זה לדעתי יותר, אבל שעה וחצי לדעתי עולמי, עובד נמצא בפקקים. גם אם הוא משרת רק 20 דקות מזה לאקסטרה זמן עבודה, הוא יותר פעיל רגע, הוא לא מגיע עייף ומותש לעבודה, מה שהופך אותו ליותר פרודוקטיבי, כי תנסו אתם אחרי שעה בפקקים ועוד חצי שעה של חיפוש חנייה להגיע לעבודה, אתם כולכם מותשים ומזיעים, אתם בטוח לא בשיא הפרודוקטיביות שלכם. הרבה יותר כיף לשתות קפה בגינה בבוקר בכפר שאתם גרים בו, ואתם תגיעו, אתם תהיו הרבה הרבה יותר יעילים בעבודה שלכם בתור חברה. דבר שני, זה יוצר, זה שעות עבודה שנחסכות, שעות אדם שנחסכות, שעה וחצי ביום לכלל הנשק, תחשבו על זה, זה הרבה כסף. דבר שני, זה הקלה על תשתיות. הכבישים יהיו הרבה הרבה פחות עמוסים, אנחנו נוכל לבנות פחות כבישים, אנחנו נוכל לבנות פחות רכבות, אנחנו לא נצטרך לשרת כזאת כמות, אוכלוסייה תוכל להשקיע בתשתיות אחרות, יהיו יותר פארקים במקום כבישים צפופים, בכל מיני מקומות כאלה, והקלה על תשתיות תקל גם למי שעובד לא מהבית. דבר שלישי, מאוד משמעותי, ירידה בזיהום אוויר, אנחנו יודעים שהעולם מתחמם והולך להיות לנו רע מאוד, אז אחד הגורמים העיקריים לזה הוא תחבורה, תחבורה עסקית, תחבורה זה, אם לאנשים זה לא יהיו להם אולי מכוניות פרטיות, כי הם לא צריכים כל יום לנסוע לא חזור לעבודה, הקלה עצומה בזיהום האוויר. ואם דיברו קודם על בעיית המחסור בדיור, נגעו בזה במם אחד שיכולים להסב משרדים לדיור, כן, אבל זה להתעסק בחלק המאוד מאוד קטן של מה שאפשר לעשות, אפשר להסב משרדים לדיור, הרבה יותר יעיל, שנייה, הרבה יותר יעיל יהיה שאנשים לא יצטרכו לגור קרוב לעבודה, אבל כן יוכלו לגור בעיירות, בפרברים ובכל מיני כאלה, שם זה שטח הרבה הרבה יותר גדול ואימפקט הרבה יותר משמעותי ממשרדים, אבל אנשים יוכלו לגור מבחינתי בפיליפינים. מה אכפת לי שיגורו איפה שבא להם, להפך,
זה ייצר גיוון תרבותי שאני עוד שנייה אדבר עליו. זה POI ממש מוסדריסט כי אני ממהר. כן. שים לב שברגע שאני בבית ויש לי יותר מסכות דעת מאשר בעבודה, אני פרודקטיבי פחות כי אני צריך יותר זמן בשביל לסיים את העבודה כי אני כל הזמן עובר. מעולה. אז זה שאתה בבית הופך אותך ל... זה שיש לך הסכות זה סבבה, אתה תלמד לעבוד ולנהל זמן, יהיה לך חדר נפרד, ויותר מזה, אתה מוסך מאוד מזה שנסעת עכשיו שעה וחצי בפקקים, ואתה בסבל ואתה צריך לחשוב על לעשות, מי יאסוף את הילד מהגן, זה גם יצר לך הסכה, ואתה כל הזמן בטלפונים, אז זה גם יצר הסכות, ואנשים עובדתית למדו לעבוד יותר פרודוקטיבי מהבית. חברות, היום חברות כמו גוגל מתלהבות מהעניין של עבודה מהבית, ורוצות את זה עוד כי העובדים שלהם יהיו יותר פרודוקטיביים. עכשיו בואו ניגע לנקודה השנייה שלי, יכול להיות גלובליזציה ומעבר מהעיר לכפר, כאשר העובד גר במקומות אחרים ומקבל פרספקטיבה יותר רחבה על העולם, לצורך העניין, אני יכול מבחינתי לעבוד בקפריסין או בפיליפינים, ולעבוד איפה שבא לי, ומרכז החיים שלי מפסיק להיות העבודה שלי, זה נהיה משהו שאני עושה, ואני מתחיל, והקהילה שלי מפסיקה להיות קהילת העבודה, נכון, אני מסכים אתכם, היא יכולה להיות קהילה של אנשים שאני גר איתם, ההורים של הילדים מהגן שלי, שאני עכשיו פוגש כי אני מוציא את הילד שלי מהגן, כי מה אכפת לי עכשיו לקחת 5 דקות הפסקה ולחזור, זה לא כמו לצאת לחצי יום העבודה ולסיים את יום העבודה, כי לנסוע עוד את הפקקים האלה הלוך וחזור. זה גם מגוון את הצוות, כי אם יש לי אחד שגר בפיליפינים ואחד שגר בזה, אלף אני יכול להביא עובדים מכל העולם, אני כבר לא תלוי בתור מקום עבודה בזה, ועובדים זה שנייה, שזה עוזר לעניין התעסוקה גם של עובדים וגם של זה, ובכל מקרה יותר POI, וזה ישבור מונופולים מקומיים. יש מקומות נגיד שאמזון יושבת בהם והיא החברה הגדולה היחידה, ולעובדים שלהם יש רק אפשרות לעבוד באמזון, כי אין עבודה מהבית, מה שמאפשר לאמזון המון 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 leverage על העובדים ששם, מאפשר להם להיות מונופול. אם העובדים האלה עכשיו עובדים מאיפה שהם רוצים בעולם, הם יכולים לעבוד מאיפה שהם רוצים בעולם, לעובדים האלה יותר טוב, זה מונע חוסר תעסוקה מקומי, כי הם יכולים לעבוד במקום אחר, וכל אחד יכול לעבוד לפי היתרונות היחסיים שלו. זה עוזר מאוד, אנחנו רואים את זה עם מתכנתים מהודו ומאוקראינה, שכבר התחילו עם זה היום. וחוץ מזה, זה שאנשים יעבדו ויעבדו בכל העולם, יחזק קשרים בינלאומיים, אולי אפילו יביא לשלום עולם. נקודה אחרונה שלי, שינוי מרכז החיים לעבודה, לחברה והמשפחה. אם מרכז החיים הוא לא פיזית בעבודה, גם אנשים מקריבים פחות את החיים לטובת פגישות, קשה לא להגיע לרסיטל של הילד שלך. כשאתה שם, בכל מקרה, אז זה, בסידורים של כמה דקות כבר לא דורשים חצי יום, א', כי כולם עובדים מהבית, אז הכל אונליין, ב', כי הכל, ומה שלא קרוב, מה שלא קרוב מאוד פרודקטיבי, אתה עושים את זה כמה שניות, 2 שניות חצי יום, תודה רבה.